הולצון ומכו. ואז נכתב, שיום תקוע דינים, תנח הקושי. כל המיני דינים תקוע מהו. אריה לייב. אריה לייב. בן יחבת מונשה. בן יחבת מונשה. פעם תקוע דינים מודו. ובפלא אלוהים, חבדוד ומגדול, דבר, מיר ומשוטים, שאין מהו תרבזיקלאו, אני מתקוע נחל דינים, כל דם ברוכת וישורת, מקום אתם משפוחת, הלכתי למהירי. אורחי עם תאה ועם רח, מתקוף אותו מגובוי, חפים גובוי, מורי בטור חוב נהל את עותיך, יחום גריה, אמרו חפלי זוכר את עשותיך, שבתי מקווי לשמע דבתי מלאב תאומס, ועוד שם כתוב מלכות עולה לבורת, כל מלכות עולה בן שיהיה עוד אין בוקר. המבורך, מסבורך וכפליים. אומן, אומן. סייפר, חיים.